חלקכן פונות אליי בפרטיים שאלות. כמובן שאני עונה לכן, אך שמתי לב שחלק מהשאלות חוזרות על עצמן. לכן החלטתי לעשות פינה קבועה, שאני אפרסם אותה בסטורי שלי כל מוצ"ש. ובפינה הזו אני בעצם אענה לכן על שאלה אחת ואני אתן את התשובה שלי. אתן מוזמנות לעקוב וכמובן גם לשגר אליי שאלות. על הפרק היום, חברת מטבחים או נגר בוטיק? זו שאלה קצת מורכבת, כי בעצם מה אנחנו משווים פה? יש רמות שונות של נגרים ורמות שונות של חברות מטבחים. אבל בוא נניח שאנחנו משווים תפוחים לתפוחים. נגר בוטיק איכותי, לעומת חברת מטבחים מהמובילות בשוק, עם רמות גימור טובות ושירות טוב. במקרה כזה, יש יתרון מובהק אחד לחברת המטבחים, ויתרון מובהק אחד לנגר פרטי. מבחינת חברת המטבחים, אם אין לכם ליווי של מעצבת, שם אתם תמצאו ליווי מקצועי של אנשים שיודעים לתכנן מטבח. ולא רק שתקבלו את השירות המקצועי, גם תקבלו הדמיה, אז אתם תדעו מה אתם הולכים לקבל. היתרון המשמעותי שיש לנגר, זה שאם כן יש לכם ליווי, היכולת של הנגר להתאים את עצמו לדרישות הספציפיות שלכם, היא יכולת הרבה יותר גבוהה. כי בניגוד לחברת מטבחים שעובדת עם בלוקים, ובמקרה הזה המעצבת מתאימה את עצמה לבלוקים של החברת מטבחים, במקרה של נגר הוא מתאים את עצמו אליכם. היכולת שלו להתאים את עצמו הרבה יותר גבוהה הן מבחינת הפרזולין והן מבחינת החומרים. עכשיו, שאלה שמדאיגה אתכם ואתם הרבה פעמים שואלים אותי זה לגבי מחיר. אז המחיר הוא מאוד תנודתי, במיוחד היום. אני יכולה לומר שברוב המקרים נגר פרטי יהיה קצת יותר יקר מחברת מטבחים. אז אם אני מסכמת, זה תלוי בצורך האישי שלכם. אם יש לכם מעצבת, יכול להיות שיותר נכון לכם לבחור נגר, ואם לא, יכול להיות שיותר נכון לכם לקבל את הליווי ואת כל החבילה מחברת מטבחים. לפעמים, גם כשיש מעצבת, יש איזשהו יבוא ייחודי לאיזושהי חברה מסוימת. גם במקרה כזה, חברת המטבחים תתאים לכם יותר. זאת אומרת, אין כלל אצבע אחד, אלא זה המון עניין של סיטואציה. אני מקווה שעזרתי לכם. נתראה בשבוע הבא.